המפגש הקטן הזה יועד לליבון הסוגיה של המאבק שלנו הוא מופנה כלפי מי. אז יש כאלה שאומרים שהסכנה הבוערת והדחופה זה כמובן הפנרביזם האסלאמי. ואל לנו לתקוף כל הזמן את היהדות ואת היהדות הרבנית. זה רק מזיק לנו. יש כאלה שאומרים שעלינו דווקא לתקוף את השמאל, שהוא לא פחות מסוכן, הוא כאויב מבפנים, אני מדבר על שמאל מסוים, כאויב מבפנים הוא לא פחות מסוכן מהאויב מבחוץ. כלומר, מהאויב הפנרביסטי אסלאמי. ויש כאלה שאומרים, לא, היהדות הרבנית היא מסוכנת, לא פחות. היא מפוררת אותנו מבפנים, ולכן צריך לתקוף אותה, כי זה שם המסה. רוב הציבור שבוי בתוך התפיסה היהדותית רבנית. והיו בדף וואטסאפ כל מיני ויכוחים ושיחות קשות, ומספר חברי הקבוצה שבכל זאת ראו ביהדות, לא ביהדות הרבנית, או אפילו ראו בתורה, או אפילו ראו באמונה באל דבר ערכי, ונטשו את הקבוצה, עזבו את הקבוצה. ולכן הרגשתי שצריך ללבן את הנושא הזה. אני בדעה, באופן אישי, שמדובר במפלצת תלת ראשית, שלוש ראשית, וכמעט, כמעט לא ניתן להפריד ביניהם. למעשה, המפלצת הזאת משתפת פעולה. זה נראה אבסורד. איך יכול להיות שהשמאל משתף פעולה עם הדת, והיהדות הרבנית משתפת פעולה עם האסלאם? זה נראה מופרך. מי שנובר, מי שחוקר, מי שבודק את זה, הוא רואה שאכן מדובר במפלצת תלת ראשית. יש להם מכנה משותף רחב. הם יכולים להיאבק אחד בשני לפי אינטרסים המשתנים, אבל יש להם אינטרס יסודי אחד, והוא לפורר את העם העברי, שהוא לא יהיה קיים. המושג עם עברי שלא יהיה קיים בכלל. שלושתם. אז מול מפלצת תלת ראשית, כן, מה עושים? קורטים בראש, אם יכולים. אנחנו רחוקים מאוד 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 מהיכולת לקרות להם את הראש. אבל אם קורטים ראש של ראש אחד מהמפלצת, אז בסדר, אבל אדם זורם. מי יודע, עוד פעם זה יצמח, הראש יצמח, ככה במיתולוגיה היוונית, ככה זה היה. הראש צומח, אז קורטים. יכולים להרוג את המפלצת אך ורק אם קורטים את שלושת הראשים. אחרת, אין תקווה. והמפלצת הולכת וגוברת מיום ליום, כי מאכילים אותה. זה מאכיל את זה, וזה מאכיל את זה, מאכילים אחד את השני. רואים את זה כל יום. איך נעשה הדבר הזה? נעשה בדרכים עקלקלות, בדרך אפילו לא מובנת, אבל זה נעשה. לא לחינם, לדוגמה, גפני מדגל התורה, התנגד לפסילת היזבג מהרשימה המשותפת. איך אתה מתנגד? אבל הוא היה בעד.
או בכלל לא הצביע, ברח מהאולם, כדי להצביע על, על, על המפלגה של לריסה אמיר. ובכלל בנוגע להתאמר בן גביר, כן? אז ראינו את כל הריקודי היפיופים של... משהו לא ברור. וגם כלפינו, כאשר הודיעו לי ששתי מפלגות מתנגדות לרשימה שלנו, ובאופן אישי כלפיי, ממרץ ומהרשימה המשותפת. וגם מהדתי. לא מובן. בגלל זה גם הציבור, לדעתי, הוא מבולבל. הוא לא מצליח לקלוט איך דבר כזה קורה. וכאשר אני רואה מצב של התחברות של שלושת הראשים האלה, ומכוונים נגד העם העברי, ככה אני מגדיר זאת. אז נורה נדלקת אצלי. וצריך לבחון את הדבר הזה. אבל לפני לבחון את זה, אני רוצה לחזור לאותם האנשים שהגדירו את עצמם בני אמונה בתוך הקבוצה הקטנטנה שלנו. אז הם אמרו לי, אני מאמין באל, אני לא כופה עליך, אני מאמין בבריאת עולם, אין כפייה, אין הלכה, כל אחד כבד, כבד אותי, כבד את אמונתי, כבד את, את השקפתי. אני לא רוצה לכפות עליך, אל תכפה עליי. אם זה תנועת הדרור העברית, דרור זה חופש. אז אנא, כבד. כאשר אני שומע זאת, משהו חורה. מדוע אני חייב לכבד אמונה של מישהו אחר, של הזולת? יש איזה חוק? יש איזה חיוב מוסרי? ואם אמונתו רעה בעיניי, אמונתו בקדוש ברוך הוא, בבורא עולם, האם עליי לקבל רק מפני שהוא אומר אני מאמין באל? אני טוען שהאמונה הזאת אולי מופרכת, אולי מסוכנת, אולי רעה. אני רוצה לבחון אותה, מה היא אומרת? כאשר ביקשתי מהם, אנא, תאמרו לי, מה בדיוק, במה אתם מאמינים? מה אתם רוצים? האם אתם מאמינים בחמישה חומשי תורה בלבד? או אתם מאמינים במקרא, במקרא? ואו אתם מאמינים במקרא וגם בתלמוד? אמרו לי, לא, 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 בתלמוד לא, רק במקרא. יש כאלה אמרו לי, לא, לא, רק בחמישה חומשי תורה. יש כאלה שאמרו, לא, רק בעשרת הדברים. מה שהעם אומר, עשרת הדיברות, אבל בעברית נכונה אומרים עשרת הדברים. אז אמרתי, בוא נבחן מה כתוב שם. אתם לא יכולים לסחוט שלום עודד. אתם לא יכולים לסחוט הרגשות ולפרוט על הלב כל הזמן. אלה שהם בני אמונה. כנגד בני אמונה באל, כנגד מי שאינו בן אמונה באל, ולפרוט על, על הלב ולומר, אתה אל תפגע בי, אני לא פוגע בך, אתה אל תפגע בי, אל תאמר את השם המפורש, יהוה, זה פוגע בי, אל תאמר כך וכך, למה אתה לא עג? על, על, על דמות תנכית. למה אתה אומר שאברהם לא היה קיים? זה פוגע בי. וכן הלאה וכן. הם כל הזמן במתקפה. הם מגויסים לאמונה שלהם. והם יודעים היטב היטב שאלה שאינם מאמינים לא מגויסים לאמונה שלהם. או לאי אמונה שלהם. יש להם תחומי התעניינות,
רבים ואחרים. הראש שלהם הוא לא 24 שעות, כן? תחת נושא של האל, אלוהים, קדוש ברוך הוא, מצוות, לא מצוות, בריאת העולם, יש להם דברים אחרים. לכן הם לא מגויסים. אז הם מרושלים קצת. נודע על האמת. החילונים מרושלים. הם לא מקפידים והם לא מוכנים להיאבק על אי אמונתם. לכן לדתיים יש יתרון. אני אתן דוגמה בצרפת. איך האסלאם הדר והתפשט? אני נותן את הדוגמה של צרפת כי אני מכיר היטב את המצב שם. בדיוק במצב הזה הם עשו סחיטת רגשות. אל תפגעו בנו. אנחנו לא פוגעים בכם. אתם רוצים להיות חילונים, תהיו חילונים. אבל למה אתם פוגעים בנו? מה? הנביא מוחמד. הם הכתיבו שבעיתונות, בטלוויזיה, ברדיו, אומרים הנביא מוחמד. ואם לא אומרים הנביא מוחמד, זה פגיעה בהם. מה, אני מחויב לכנות אותו נביא? לתת לו תואר יוקרתי? אז, ועוד דבר, וכל הזמן הם אומרים, אתם פוגעים בנו, אתם פוגעים בנו. אבל בצרפת הייתה חלוקה, היא הפרדה, דת ומדינה. מותר היה לחרף ולגדף. זה חלק בלתי נפרד מחופש הביטוי, לגדף ולחרף. היום כבר לא. זה אסור בצרפת. כבר בחוק, אסור לגדף ולחרף. כמובן שהיהודים עלו טרמפ על זה, והקתולים גם טרמפ על זה, אז למה עושים הצגות על ישו ומרים אותו ערום? זה גם גידוף. לאט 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 לאט. צרפת הופכת למדינה תיאולוגית של קהילות קהילות, היות והמוסלמים הם הכי יוזמתיים, הכי מגויסים, אז הם מכתיבים. הם נותני אתון. ואותו דבר כאן. כל הזמן הם אומרים, זה פגיעה ברגשות שלנו. אז זה פגיעה. אולי אתם פגיעה ברגשות שלי. בעצם אמונתכם באל שפוקד להרוג בן אדם בגלל שהוא חילל שבת. המסרים שלכם פוגעים בי. למה אתם לא נזהרים לא לפגוע בי? למה אני צריך להתחשב בכם? איזה מין דבר זה? איזה איזון פה? בשיח הזה תמיד ידנו תהיה על התחתונה. ותמיד ידם תהיה על העליונה. הם כל הזמן דורשים. הם תובעים, הם תובעניים. דורשנים, הם כל הזמן, עוד דבר, ועוד דבר, ועוד דבר, ועוד דבר. אסור לגדף, אסור לחרף. לא רק שגם הם לא מבינים ולא יודעים את הכתובים, בא מישהו אומר, נוקב שם השם, יומת. נוקב שם השם, אתה אומר יהוה, אתה חייב מיתה. אני אומר לו, קודם כל תלמד את השפה העברית. נוקב בתורה, הכוונה לעשות חור. זאת אומרת, עם רומח, ולעשות חור. נקב, מהמילה נקב. ועוד, אז אם כבר אפשר להרחיב את הפרשנות ולומר, מי שנוקב את שם השם, זה מי שנותן לו זהות נקבית, נקבה, לדוגמה הרבנים קוראים לזה שלום, קוראים ליהוה השכינה, הפכו אותו את יהוה, איש מלחמה, הוא אל גברי, עשו את יהוה נקבה, הם פוגעים, אבל לבטא את שמו, זה לא נקרא לנקוב.
וגם אם זה היה נקרא לנקוב, זה אצלכם, על פי אמונתכם. זה מחייב אותי? מדוע אני, לדוגמה, לא אומר לכם, כל מי שלא הולך למצדה פעם בשנה ונשבע על הגנת ארץ העברים, אז הוא פוגע ברגשותיי. יכולתי, אז זה עניין כוחני? הפעלת כוח בלי סוף כל הזמן? צריך לעשות סוף לדבר הזה. ולבוא לומר לכל אדם בן אמונה, שמשום מה, או אולי בצדק, הוא רוצה להצטרף לתנועת הדרור העברי, התנועה הקטנה שלנו. אז בבקשה, אבל הוא צריך לומר לנו במה הוא מאמין, מה הם הערכים שלו במדויק. במדויק, האם הוא בעד להשמיד כל פוליטאיסט? האם הוא בעד להכחיד מי שעובד עבודה זרה מבחינתו? אז אם הוא אומר לי כן, וזה קדוש, וזה כתוב בתורה, וזה, אני אומר לו, תשמע, אז זאת אומרת, אתה אולי רוצה לרצוח חלק מחברי התנועה. מרוחב לב ומרצון להיות חופשיים ולא לצנזר ולא לדחות ולא, כן? אנחנו עלולים לאבד את דרכנו מרוב סובלנות כלפי המאמינים. הם צריכים גם לעשות מאמץ להבין את מהותה של תנועת הדרור העברי. גם לכבד את הערכים שלנו. ואם אתה האיש מאמין, דוגל במשהו שפוגע בערכים האלה, אני מצטער, אתה לא יכול להצטרף לתנועה. לא עשינו זאת, כי אנחנו תנועה קטנטונת ומתגבשים, ואנחנו רוצים, איך אומרים, סך הכל כולנו אוהבים את עמנו, רוצים בטובתו, רוצים את עתידו, ולכן אני בעצמי טעיתי. ישבתי עם שניים, שלושה, דיברנו, דנו, שוחחנו, הבהרתי, אמרו לי כן, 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 כן. ולפתע פתאום אני רואה בקבוצת וואטסאפ השתלחות. וכוחנות על תכבד את האמונה שלי. אני לא רוצה לכבד את האמונה שלך. תאמר לי מה אתה, מה האמונה שלך אומרת. ואז אני אדע האם היא מכובדת או לא. ואז אני אגיב בהתאם. אם אתה מוצא במסרים שלי משהו לא מכובד, במסרים של התנועה משהו לא מכובד, אנא, תאמר, נדון, נלבן. אבל אין כוח שיכול להכריח אותנו ולהכניע אותנו לומר, אתה חייב לקבל את האמונה שלי. לא. וזה פתאום לפתע התחלתי לחשוב ואמרתי שזה היה כישלון של תנועת הרטוש בשנות ה-40. מרוב אהבתו לעמו ולארצו. זה היה תחילת הדרך, היו צעירים, פחות צעירים, והוא רצה בסופו של דבר לצמוח, ולא להישאר קבוצה של 10-15 איש. ולכן מי שרצה לא בדיוק הבין מה הוא רצה, לא מה התנועה רצתה, היו לו נטיות לב משלו, מחשבות משלו, הצטרף, הצטרף. אז אחד כמו אורי אבנרי היה בתנועה, תקופת מה? של רטוש, אתם מכירים את אורי אבנרי? כן. אורי אבנרי היה... גם בנימין תמוז, אבל בנימין תמוז לא היה כמו אורי אבנרי, לאט לאט, הוא נשרח אחריו. והיו כל מיני
כל מיני אנשים שדגלו במשהו שיונתן הרטוש לא הזדהה עם זה. ופתאום הוא מצא את עצמו מבזבז את זמנו להריק, לבוא וללבן ולדון ולהתווכח עם אלה שרצו למשוך לכיוון זה או אחר. אורי אבנרי רצה את המרחב השמי, קרא לזה. יחד עם הערביסטים, נעשה זה, רצה שהכתב יהיה חצי בעברית, הכתב המרובע, וחצי בלהג הקוראני, בכתב הקוראני, והיו כל מיני, היו אפילו שמאלנים מובהקים. אגב, את עמוס מחלשים שלך. כן. עמוס קנן. גם שהוא גם פתאום ב, ב, בשמאל הרדיקלי, והתנועה שלו הפכה למין, אני יודע מה, מה איך קוראים לזה היום, סופרמרקט של דעות, וזה התמוסס. אני חושב שאסור ליפול באותה טעות. וצריך לברר וללבן, וזה נראה קצת כמו כוחני קצת, שמישהו בא ואומר, אני רוצה להצטרף, אני מתלהב מהתנועה, מהמסרים, ואומרים לו, לא, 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 רגע, בואו נתחיל, זה נראה כמו איזה חקירת שבק, כן? אבל לא נפליג, אבל נברר, האם הוא אכן הבין את היסודות ואת המהות של תנועת הדרור העברי. לי אין לי בעיה שמישהו יאמין בישות עליונה. כל ישות עליונה. למה רק יהוה? למה לא אל? למה לא אחד מהאלים העבריים? אז מבחינת היהדות זה נראה כאילו גידוף הכי גדול. מישהו התבטא בטלפון, הוא קילל אותי בטלפון בצורה, והוא אמר לי, אתה האיש שצריך לחסל ראשון. על מה? על זה שאתה מרים יד נגד היהדות, משהו שהשמאלני הכי הכי לא עושה, שהערביסט לא עושה, הוא מכבד את היהדות, ואתה יודע מה אני מכבד? כל איש אמונה, אבל אני רוצה לדעת מה אמונתו. זכותי. מה, אני אכבד מוסלמי? הוא יגיד לי, אכבד אותי, אני מוסלמי, אני מצטער, אני לא יכול, לא יכול לכבד אותך. תסתכל מה ספרי הקודש שלך, מה ספר הקודש שלך אומר, זוועה. פשע נגד האנושות, פשע נגד עמנו. איך, מדוע אני אכבד אותך? עכשיו, אני רוצה לתת לכם רשות הדיבור כדי שנשוחח ותאמרו לי, למרות שיש את המערכת הבחירות שהיא תורדנית, כן, וגוזלת מאיתנו גם תשומת לב, אני רוצה לשמוע אתכם, איך אתם רואים את העתיד מעבר לבחירות האלה? איך אנחנו יכולים להביא את דברנו אולי בצורה יותר רחבה, מוחצת, או אדרבה, בצורה פחות לוחמנית? פשוט לשמוע דעתכם בנדון. לי יש לי את האישיות שלי, יש לי את לוחמנות שלי, יש לי את הקו שלי, אבל אני יכול להיות שאני טועה בנדון וצריך להיות אולי גישה אחרת. יש, אני יודע שיש קצת חילוקי דעות. המפלגות האחרות, או התנועות האחרות, בוא נאמר לא תנועות, אלא מפלגות האחרות, אחר המסע הזה של 2000 שנה של יהדות, הם לא צריכים להבהיר את המושגים שלהם. משתמשים במושגים שכבר קיימים. קיימים, וזאת בקלות הם יכולים להעביר מסר, כי כולם מבינים אותו. עכשיו,
יש לנו בעיה. כקבוצה מהפכנית, ההולכת נגד הזרם, מערערת על כל היסודות בכל התחומים. כן? אפילו בכתב. כן? אז אתה אומר דבר כזה, בואו אנחנו נהיה קצת יותר פרקטיים, ואנחנו ננסה להעביר, וכן, גם את עדן, אתה אומר, מה הם מדברים על אזרחות כפולה, הנאמנות כפולה, מה הבעיה, כל זה תולדה של מאות שנים של גלות, של כל המחלות הגלותיות. עכשיו אנחנו רוצים להבריא. זה אומר להתחיל את הכל מחדש. האם, לדעתכם, זה אפשרי להיכנס למשהו פרקטי מבלי לתת את התשתית האידיאולוגית הרעיונית המקיפה? אני לא אומר את הכל. אתם צעירים, זה נכון. אבל אתם צעירים נבונים. אני נכון שאני הקדשתי את זה לחיי 50 שנה ויותר, 55 שנים. נכון. אז אי אפשר לבוא ולרכז, הנה, תדעו את הכל, בלשנות, ארכיאולוגיה, ספר מקרא, אבל אתם יודעים, לאט לאט, לאט יש התקדמות בידע. אתה לא היית פה בהתחלה. ואני הבהרתי מדוע התנועה של יונתן הרטוש כשלה. כי הוא דיבר על סמך כל הידע, רצה להפיץ את הידע, צעירים הצטרפו. כי זה דיבר אליהם, זה נראה להם חדשני, אבל ידע לא היה להם. יסודות לא היו להם. מי שלא יוכל להתווכח עם היהדות ולהשתיק אותם, לא יוכל להתמודד. נכון. ואז מצאו את עצמם בשוקת שבורה מפני שלא היו להם כלים. אתם זוכרים לפני שבועיים, שלושה, אמרתי, הייתי רוצה לעשות איתכם אדמיה. דודי, סליחה שאני קוטע, אבל היום יש מצב הפוך, שאלה שקוראים לעצמם יהודים, סובלים מחוסר ידע עמוק. נכון, נכון, זה ברור, על זה אני מתווכח. אז יש איזשהו תקווה שלנו, כשאני בא עם מישהו, אני יודע שכל דבר שהוא יגיד לי, אני יכול להביס אותו. נכון, ואז מה שאני רוצה, ובהדמיה הזאת, כן, מאיר. כן, כן. רציתי, דיברתי על כך שאנחנו נעשה אדמיה, תרגיל אדמיה. אני אדבר כמו איזה פנרביסט מוסלמי, או שמאלני רדיקלי, או דתי יהודי, ואני אתקיל אתכם. על מנת שלדעת האם אתם בשלב ומצב שאתם מסוגלים, כפי שאמרת, להביס, בחינה, שיח, ויכוח, איתם, להביס אותם. אני לא רוצה שתהיו מובסים, שמישהו יבוא לכם, תראה, אני רוצה שתי מדינות לשני עמים, ואתם נשארים פעורי פה, ואתם לא יודעים מה לענות לסיסמה הנבובה הזאת, המטופשת והשקרית הזאת, כן? אז איך אתה חושב שניתן, וכדי לא לחזור על אותה טעות של התנועה של הרטוש, שאנחנו נתנפץ לרסיסים, וכל אחד יתחיל לקחת משהו ופה וזה, אז כן, שמאלני, לא שמאלני, לא ימני, לא, הוא מקסימליסטי, לא, הוא לאומני. אתמול היה לי ראיון עם גלי צהל, עיתונאי מגלי צהל. כדי להיות עיתונאי מגלי צהל, אתה עובר סדנה, אתה עובר איזה משהו. בורות כזאת, נשארתי המום. מה זה? הוא לא יודע מי זה יונתן הרטוש, הוא לא יודע מה זה תנועה הכנענית, הוא לא יודע בכלל על היסטוריה, הוא לא יודע על החלוצים, הוא לא יודע שאז דיברו על מדינה עברית, הוא לא יודע שאז דיברו על פועל עברי, גדוד עברי, עבודה עברית, הוא לא יודע כלום. לא בהיסטוריה, הכרונולוגיה שלו, הוא לא יודע מה, פרס לפני יוון, יוון לפני פרס, רומא לפני זה, לא, ערבים לפני זה, הוא בטוח, הוא משוכנע שהערביסטים הם היו קדומים בארץ הזאת, אנחנו הכובשים הזרים שבאנו, הוא מגלי צהל. אבל זה מה שכולי הרוב חושבים. אבל במצב הקטסטרופלי הזה,
מאיר, אתה, האם נראה לך, נראה לך, שזה אפשרי ללכת לפרקטיקה? אני, תראה, הבאתי חולצות, כן, לחלוקה, למי שרוצה לקנות, לתרום. רגע, שנייה. ואמרתי, הנה, כתוב, כך וכך, בכתב עברי קדום. כן, עם ה... זה בדיוק כן, ואז אמרתי, טוב, אולי זו דרך להסתובב עם דבר כזה, עוד מעט יהיה יותר חם, ואז מישהו יבוא וישאל, מה זה? מה זה? אז אומרים לו, אנשים אמרו לי, רגע, אמרו לי, זה כולל מצרים? סיני בשבילו זה מצרים. זאת אומרת, סיני זה שייך למצרים. זה לא, אם סיני, אני אומר לו, סיני שייך למצרים, איך בני ישראל יוצאים ממצרים ומגיעים לסיני? זאת אומרת, גם דתיים. אז בורות כזאת, חידלון כזה, אנחנו הגענו לשיא. במצב הזה, אני מדבר ברצינות, מאיר, האם אתה חושב שאנחנו יכולים לצאת לשטח ולהיות פעילים מבחינה מפלגתית ככל המפלגות האחרות? או יש לנו בעיה, אנחנו צריכים להתגבר עליה ולעבוד בד בבד? אתה יכול לעבוד? דוד, אתה חושב שצריך ליזום, קוראים לזה באנגלית דיבייט, שכאילו יש שני צדדים עם דעות שונות והם צריכים, נותנים נושא והם צריכים... כן, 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 נכון, הדמיה, אני רוצה לדעת האם מול איזה פנרביסט מוסלמי או מול שמאלני, אני סומך עליכם, אבל אני רוצה להיווכח שאתם יודעים להגיב ולענות מול איזה דתי, כאילו לאומי, אני יותר לאומי ופטריוט ממך, ואני, אתה רואה, אני... איך אתם עונים, איך אתם מגיבים להם? מול התועמלנות גם של התקשורת, לא רק שלהם. מספיק, אני מדבר עם חברים הכי קרובים אליי, הם מוצאים עליי על, אתה יודע, על 120, כאילו, מה אמרתי להם? כן. אין מצב שהכתב העברי הוא יהיה... מה פתאום? מה אמרו? זה... כל מה שאנחנו אומרים נראה להם מופרך. כן. אבל כשאני אומר להם, תנמקו. תודה, אבל... תביאו נימוק, תביאו טיעון. אין, לא צריך, הם לא צריכים לנמק, הם לא צריכים לטעון. אנחנו צריכים לנמק, אנחנו צריכים לטעון, אנחנו צריכים להסביר, להביא ראיות. תביא את המקורות, תביא ראיות, תביא אסמכתאות, תביא... הם פטורים מהכל. פטורים מהכל. להשתמש בדבר שאתה, תוכיח שאתה יהודי. מה? לא אנחנו להוכיח, אבל לטעון את מה שאנחנו אומרים, ולהגיד לו, תוכיח שאתה, אתה לא יכול להוכיח. לא, מה זה נותן? מה, תוכיח? אתה יכול להוכיח. לא, אני... בסוף זה מגיע, בסוף שלא נמצא אמונה שלי. אנחנו לא צריכים, לדעתי, עוד פעם, אולי, אנחנו לא צריכים לדבר בצורה שלהם. יש לנו צורה משלנו. את. אתם תצטרכו להתמודד עם זה. כמו שהעיתונאי מגלי צהל, הוא אומר, אתם חושבים ככה בלגלוג, אתם חושבים שאתם תעברו את אחוז החסימה? אמרתי, מי דיבר על לעבור את אחוז החסימה? מה אנחנו קבלני קולות? מה אנחנו קבלני הצלחה? זה במה להעביר את המסרים הצודקים והנכונים שלנו. ושאלתך, אמרתי, היא רדודה, מעידה על רפיון מחשבתי. השתתק. זה הכל. עכשיו, אחרי שהרי זה לא בשידור חי, הייתי שומע את הטיקטוק, אחרי מה שדיברתי, אני מסופק אם היא ישדר את זה. אתה מבין? מה המטרה להפיץ את הדעות שלנו, את ההשקפה העברית? עכשיו, בכל דרך אפשרית.
לא הבינו כלום, אז תפיץ רעיון אחד, תגיד. אני יכול להגיד, אני עברי, מה זה אומר, אני, אני לא יהודי, אני עברי, בלה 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 בלה, תוך שקה נגיד. הערה כללית, בבקשה. כן, בבקשה. אני מבקר, אני אומר את זה בצורה. רגע, רגע, תן לו ואחר כך. אני לא יודע את הצורה, אחי, כאילו, אני לא, אף אחד לא רוצה שיעלב, חס וחלילה. כן. כן, אבל הסרטונים האלו, הם לא מתאימים לכל אחד. שבן אדם יושב, בן אדם מבוגר יחסית, שוב פעם, חס וחלילה, לא לעלב, ואומר ומסביר רעיונות, החומר הזה הוא לא קל לעיכול, ולא רוצים לראות את זה, ולא מסתכלים על זה, זה פחות מעניין. אולי משהו טיפה יותר צעיר, משהו טיפה יותר, אני יודע שאני נשמע כמו פרסומאי, אבל משהו טיפה יותר צעיר, קצת מינמי, חבר'ה צעירים כאן שיעשו סרטונים ומדייק את זה. אני חושב, סבבה, נכון, אני הייתי מאוד שמח אם היה איזה סרטון ויראלי שמסביר, מתחילת העברי הראשון, עד ואתה חושב שזה קל? לא, ואתה חושב שזה, אתה חושב שזה לעיכול, כפי שהוא אומר, אנשים אין להם מושג. אנחנו צריכים לטעת בהם מושגים. דברים קטנים שחבר'ה צעירים עושים. אני בעד כל רעיון, ובלבד. אחת, שזה לא ייראה וישמע מיסיונרי. ואחד, כי זה דבר שהוא, לדעתי, שלילי ביותר. אנחנו לא פה גונבי דעת. לא, לא, אנחנו לא גונבים את הדעת של הזולת, אלא רוצים, עד רבה, לנקות אותו, לשחרר אותו מגניבת הדעת שעשו לו. לכן, אני, באמת, אני רוצה להיעזר בכם, כל אחד, בבקשה, עודד. אני אומר שלא צריך באידיאולוגיה לעטוף את כולם ולהביא אנשים כאילו שמפוזרים קצת עם האידיאולוגיה שלהם ולא מנותבים נקודה אל ההגדרה, כי אחרת בשעת מבחן, כמו אם אמרת לדוגמה של המפלגה של הרטוש, שפתאום בשעת מבחן הלא יודעים, כאילו ככה וככה ונשמע שפרות. מצידי 20 איש שיודעים על מה אני מדבר, מאשר 50 איש שכל אחד רגע. לא, אנחנו, יש לנו קו, יש לנו אידיאולוגיה. אני למדתי, לפני שבאתי אליך להקדיש עכשיו בזמן בערב שלי, בזמן החופשי, למה אני בא. אני יודע למה אני בא, אני רוצה לטבל את הידע שלי עוד יותר על בסיס מה שאני יודע ממך. וזה מתאים לי, אני פה. אבל אני לא רוצה לקרוא למישהו כי הוא נחמד, אוהב חיות, ואוהב ירוק, ואוהב ים, וטבע, וזה. אז מאיר שאל, מאיר שאל, בשביל מה הולכים לבחירות? אני עונה לך. זה במה. זה במה. עובדה. היא לא קומה טובה. עובדה. זה אבל... מה? היא לא קומה טובה. היא לא קומה טובה. למה? איך היום אתה משנה מה במדינה בלי... למה? הערוץ, הניתוח שלך, יותר חיים אחרים במעמד הבחירות, כי האנשים לא הבינו. אבל הודות לכך... רגע אחת של המפלגות הקטנות האלה, מישהו זוכר שם אחד? אבל הודות לכך... הפיראטים המוגדרים, והיה... כן. יש לנו מוגדרים שאין עוד... אבל, מאיר... מה, אם זה לא משהו שחשוב לך? זה לא יעניין אותך. אבל למה שהיא חשובה? עלי ירוק, עלי ירוק. מעניין, מלא אנשים. נכון. אבל אם אתה רוצה ישראל איש, אני חושב לך חבילים שוב. אתה מסכים איתי שהמילה אלוהים, כל אדם מבין ומכיר ויכול להבין לפחות למה אתה בהתחלה מתכוון? כן. יפה. אני חושב ששמאלנים, להתווכח איתם או להורר אצלם משהו, זה עקר מראש, כי מי שחושב שאנחנו כובשים פה וכבר המוח שלו כל כך מובן, לדבר איתם מניסיון דבר הכי נורא. מצד שני, אני זוכר שדוד אמר שהמאבק של ה-21 יהיה המאבק במונותאיזם. אני חושב שזה, פה אנחנו צריכים, זאת המטרה שלנו, גם ברמה של שיחות, כי שמאלני שיבין שהמונותאיזם הזה זה לא איזה אמת אלוהי, ואפשר רגע, יש פה הרבה חופש במילה דרור, ולהשתמש בשפה כמובן, השפה שלנו היא הכלי נשק הכי חזק. הבעיה... אז אני חושב שברגע שייתן קונטרה למונותאיזם הזה, ברגע שנוכיח שיש משהו אחר, שגם במקרה זה לא קיים, שזה גם לא רע, שאף אחד לא שרף ילדים, זה מה שעולה לאנשים, אתה אומר להם, לא מונטי, בסוף תינוקות, אלא לייצר להם איזשהו עולם שמתחיל עם מונוטיזם, אבל הוא בעצם פותח להם את כל החופש הזה. שמאלנים שאין להם ידע והקשיבו לזה, אני חושב שהתחברו ויתו לזה אוזן, כי זה בא נגד
מי שמנסים להיאבק בנו, ולא יודעים איך. אבל בל נהיה תמימים. לדבר איתם על מוסר וצדק ואינטרנט. איתן, איתן, בל נהיה תמימים, כן. הם אכולים מבפנים אידיאולוגיות מעוותות, רקובות. אז לגבי מאיר, אמרת שמערכת הבחירות זה לא במה נכונה. למה? תסביר לי למה. כי מדובר באנשים שיראו טלוויזיה, קודם כל לא כולם היום מדליקים טלוויזיה. אני למשל לא מדליק בכלל, אני מסתכל רק בנטפליקס, או אנשים, אתה יודע מה זה נטפליקס? צחיק, לא כולם מסתכלים, ואז מסתכלים זה כאילו כשאתה אוכל, אתה לא באמת מסתכל, אז לא יבינו אותך פשוט. יגידו, כמו האלה של חברה, אני לא זוכר שם אחד של המפלגות הקטנות האלה, ואני מתעניין בזה ורשמתי את כולם. רשמתי את כולם, לא זוכר, זה לא מעניין אותי. אז אם אתה מחפש, אם אתה רוצה להביא 20 אנשים שבאמת מתעניינים בזה, ולהסביר להם את מה שהסברת, שזה לא מעניין את כל זה, לפי דעתי, טעות, אנחנו לא בכיוון הרחוק. נעשה את התנועה הזאת, שכל אחד דבר אחד עם החברים שלו, תמשיך עם הסרטילה יוטיוב, תעשה את הבלוג שעשית בצרפתית, אתה זוכר? עשינו את זה, שזה בלוג שאנשים עם ידע מגיעים, או לא לפעמים, לא צריך לענות לכולם. ואז תעשה את זה, ותכתוב ספר. אני חושב שזה יהיה הרבה יותר טוב, ולפעמים נעשה איזה פגישות כאלה, עם עשרים אנשים האלה. יש פעולות שאתה יכול לעשות היום. כן. אם אני מדבר עם אנשים, כן. אם זה עובד ערבים בשטח, או אם זה בן אדם... אני חושב, מאיר, לא כולם שומעים, לפעמים אתה אומר דברים, מערכת הבחירות... אני דיברתי עם בחור נצרת, נוצרי הערבי, כמו שקוראים היום, ואני אמרתי לו כמה מילים על מה זה עברי, ששאלנו סיגר איזה דקה, חמש דקות שיחה, והוא כזה נפתח אליי, והוא אומר לי, נכון, יש לי גם משפחה מלבנון, ואנחנו סוג של לבנונים במקור, ואז אני מסביר לו מה זה המילה לבנון, שזה לא מילה לבן, ואז הוא כזה פתאום נפל לו כזה אסימון קצת. נכון, נכון. לא להתייאש, לא להתייאש, אבל... כן. הוא התלהב, אותו דבר גם הייתי אצל רופא לפני כמה ימים, רופא אוזן גרון, אני בא אליו כל איזה חודש, ואז אמרתי לו בהתחלה לראות את הסרטונים שלך, ראיתי את זה בעיניים שלו, שהוא מעניין אותו דברים האלו. באתי להם אחרי חודש, הוא אומר לי, אשתי מכורה לדוד, הוא רואה את זה כל הזמן, ואני, אתה יודע, בין השיטים כזה מקשיב לו. אבל הוא אומר דברים חכמים, והוא אומר אותם בצורה ישרה ומעניינת, והוא אומר אותם בצורה כאילו לא מתנשאת, ברורה, הוא אומר, כן, הוא אומר בצורה ברורה, איטית, הוא כאילו דיבר על הרטוריקה שלך, שזה ברור ומובן. שנייה, אני, מאיר, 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 כאשר אמרת ש... אמרת ש... אני חושב שאני... אני אגיד לכם... רגע, רגע. רגע, רגע. מאיר, שנייה, שנייה. דוד השקיע המון, בחירות, זמן, כסף, נסיעות וכאלה. אני אומר לדוד, עזוב את זה, לא צריך את זה עכשיו. סליחה, אתה גם לא בן אדם צעיר. עדיף שתשב בבית, שתכתוב מאמרים, שתעשה שיחת אינטרנט, לא, באמת, אני אומר את זה לטובתך. כן. תכתוב ספר, כי אתה יודע מה? לא, סליחה, אגב, זה לא נעים להגיד, אבל... לא, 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 אני מבין. אבל מה נשאר מידי חורות שלא כולם מכירים אפילו? בסדר. מה נשאר? מה נשאר? הספר שלו, שהבת שלו אחרי 30 שנה הלכה לאסוף בניירת ניירת. רגע, רגע מאיר, רגע מאיר. בינתיים, מערכת הבחירות גרמה לכך שיש מנויים לערוץ יוטיוב, זה קפץ פי שניים. כן, כמעט 1,300. כמעט 1,300. אז זה לא נכון. מאיזה מערכת הבחירות הקודמת? מספטמבר להיום. הסרטים היו קצת יותר פשוטים. לא נכון. לא נכון. יש ויכוח בין ביבי לטיבי. אני מכניס את הסרטון של דוד או איזו אמירה שלנו מתוך הרעיון, מתוך הסרטון של דוד. תכף, בואו. מתוך האלף שהקימו שם יש שם איזו הסרטון של ראוי. איתן, ניתן לו, ניתן. תזכיר לי את שמך. אושרי. אושרי, אושרי. המורכבות של כל הסיפור הזה, זה מעבר לזה עכשיו שאתה אומר לבן אדם, אתה לא יהודי, אוקיי? קודם כל תביא לו פצצה, והוא מתנגד לזה. כי שנים הם נלחמו להיות יהודים בגלות לזה. עכשיו, הוא אומר לך, אוקיי, אני לא יהודי, מה אני? אתה אומר לו, אתה עברי. ואז אתה אומר לו 12 השבטים.
שזה אנחנו כן מאמינים ב-12 השבטים, ובתוך ה-12 השבטים אומרים לך, אבל זה כתוב בתנ"ך. והם לא מבינים שכל מה שקשה לשכנע אותם שכל מה שכתוב בתנ"ך בעצם נכתב על, וזה ספר, זה ספר היסטורי. נכון, היסטורי, תיאולוגי, כן. בשבילו לא תיאולוגי בכלל, הוא ספר היסטורי שנכתב ברמה שכלית מאוד גבוהה. ידוע שאנשים של פעם היו הרבה יותר אינטליגנטים מהאנשים של היום, כי לא היה להם כלום, היה להם רק לכתוב. ואז מה? תגיד לו, מאיזה שבט אתה, ומאיפה באת, והם מסתבכים עם זה. כאילו, אני מפחד שהם מסתבכו. בסדר, אז הם מסתבכים, הם מסתבכים, מפני שאין להם את הכלים, יש סכנה. אתה גרמת להם להסתבך, אז הזהות שלהם, היהודית, התבלבלה, נעלמה, מה הם עושים? מאמצים זהות של האויב. זה מה שהם עושים, כי אין להם את השתית, אין להם מזון, אין להם מזון. זאת בעיה, גם כן, השיטה שלך היא בעייתית גם. הייתי רוצה לשמוע אותך, סליחה. שמי רואה, רואה, מי משנה. אתה רואי? כן, אני רואה. אני חושב שכן צריך חשיפה לרעיונות שלנו. אני חושב אבל שהדרך הפוליטית לפחות לעשות את זה, זה משהו שאנשים פחות שומעים. מה שכן צריך, אני יודע שאנחנו לא אוהבים את הפלטפורמה הזו, את המדיה הזו, אנחנו צריכים להשתמש בתקשורת. עכשיו, אנחנו יודעים שהיא לא תאהב אותנו, אנחנו יודעים שהשאלות שיתפנה אלינו יהיו מוטעות, הניסוח יהיה מסורבל, והמטרה שלהם היא כמובן לקדם את האג'נדה ולקדם רייטינג שלהם. עכשיו, או שאנשים, שאנשים שיצפו, כי אנשים יכולים לצפות, מי יודע? אנשים צופים בטלוויזיה מדי פעם. לא כולם, אבל צופים. או שהם יאהבו אותך, או שהם יסתקרנו, או שהם ישנאו אותך. בין חור וחור, לא משנה אותך. או שהם לא יבינו. כן. יכול להיות שמצטקרנו. או שהם לא יבינו ויסתקרנו, או שהם לא יבינו ויישארו. שיישארו לוטים בערפל, שלא שלם המצב גם אם הוא לא היה. כבר לוטים בערפל, במילה עדינה, כן? כן. אז בין חור וחור הם רואים את הסרטונים שלך ומבינים את הסרטונים שלך או את הרעיונות שלך ושומעים קמצוץ ממה שאתה רוצה להבין. אז אני חושב שכן, אם תוכל להתראיין, זה יעשה טוב. זה יעשה טוב, כן. אני מנסה. לא, זה הוא מנסה. אני מנסה. מי שמכיר אותך יפחד לתת לך במה. יש לי אבל שאלה, מה אתה... תלעד לתת לך במה. יכול. אתה יודע שזה מכת מחץ. מה אתה מגיב כנגד אנשים שכל פעם, כל החברים שטוענים, אנחנו קאט, אתה בן קאט, אתה חלק מקאט. אני מסביר להם מה ההבדל בין קאט לבין מורה. כל קאט שאני מכיר, בארץ ובעולם, כן? אני מכיר הרבה קאטות, כן? מצבנו לידם כל כך עלוב, הם מלאי כסף, יש להם אמצעים ויש להם ארגון ויש להם חשבונות בנקים, ומה אין להם? איפה קאט? איפה קאט? ואיפה, כמו שאומרים, ואיפה בטיח? ומי שאומר את זה לא מבין מה זה המושג קאט. אנחנו קבוצה רעיונית, זה הכל. מי שרוצה להיכנס נכנס, מי שיוצא יוצא, ואגב נכנסים יוצאים, כל אחד בא ועושה לנו כאילו זה, כאילו, כן, אני יוצא, מה אנחנו מחזיקים מישהו קאט, זה סגור ומאיימים ואומרים אוי ובוי ואתה תואנש וכך וכך ולחצים. אולי אתימולוגית עלינו להשתמש בפירוש המקורי מה זה קאט, זאת אומרת זה בא מילה כיתה. נכון. אולי להסביר אם זה חיובי או שלילי, אולי שזה יכול גם וגם כמו חסד. כן. בסדר, ומה זה ייתן היום כאשר יש מאות מילים ומונחים אחרים יותר חשובים שאפילו לא הצלחנו להסביר אותם, ואנשים משתמשים בהם כל יום, כל רגע נתון, ואני בא ואני אומר עוד פעם המושג הזה ועוד פעם המושג המעוות הזה. יש לפחות עכשיו אני יכול לתת לך רשימה של 200 מונחים מעוותים לגמרי. עכשיו אתה מדבר על המושג קאט, בוא נאמר, בסדר עדיפות,
כן? הוא אחרון. לא, מי שאומר שאנחנו קאט זה סתם קנטרני, והוא לא חושב את זה. כי אין לנו שום סממן של קאט.